וידעתם כי אני השם, וידעתם, יש לנו מצווה, נראה את זה בפרשה הבאה, והיא גנתה לבנך, למען תספר באוזני בנך ובן בנך, יש לנו מצווה, וידעתם כי אני השם, לדעת שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, לא רק לדעת, לחיות עם זה, בן אדם שחי עם זה, אז הוא משנה את כל מהלך החיים שלו, כל מהלך החיים אחרת. וידעתם כי אני השם, הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, והעירה זה ראשי תיבות, אני ראשון ואני אחרון. הקדוש ברוך הוא ראשון, הקדוש ברוך הוא אחרון, הוא מנהיג את העולם, אין מישהו אחר שמנהיג את העולם. אין פספוסים, אין פקשושים, הכל מנוהג, הכל מונהג, לפי מה שצריך. אדם שצועד ככה עם הנגיעה הזאת בצורה ברורה, אז המחשבה שלו, המחשבה על החיים משתנה, הוא כבר תופס את הדברים באופן אחר, בצורה אחרת. טוב, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, בוא, דבר אל פרעה מלך מצרים. משה אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אין בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמע אלי פרעה? ואני ערה על שפתיים. אומר רש"י זה אחד מהעשרה קל וחומר שבתורה. אין בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמע אלי פרעה? אני ערה על שפתיים. כולם שואלים, מה זה קשור? בני ישראל כתוב, לא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. אבל פרעה, יושב לו בארמון, עין נרגילה, שותה כוס קפה. והוא, משה יבוא ויגיד לו, נו, בוא תשחרר את עם ישראל. מה, למה שהוא לא ישחרר אותם? מה, יש משהו שזה? קוצר רוח, עבודה קשה, יש משהו, למה שלא ישמע אותה? כולם שואלים, מה קל וחומר? יש פה פיך לקל וחומר. יש הרבה תירוצים. תירוץ אחד פשוט, אומרים, הרי הקדוש ברוך הוא אמר למשה, בוא תדבר. מתי? השכם בבוקר הוא יתייצב לפני פרעה, הנה יוצא המימה. פרעה היה עושה את עצמו אלוה. 23 שעות ביממה, הוא היה שומר את כל הזבל שלו בבטן. הוא לא היה הולך להתפנות, הוא אלוהים, יענו. לא צריך להתפנות אף פעם. הוא התפוצץ, מה לא הולך להתפנות? לא הולך. ככה הוא הרגיל את עצמו. אחרי 23 שעות, ככה באשמור את הבוקר, אף אחד, כולם ישנים, כל המצרים האלה על המיטות שלהם ישנים, והוא בשקט יוצא החוצה מהארמון, כל השרים שלו ככה נרדמו, והוא יוצא לבד. והקדוש ברוך הוא אומר למשה, בוא, בבוקר, כשפרעה יוצא ליאור, אתה תתפוס אותו ככה על חם, תגיד לו, אתה עבד על מישהו אחר, לא עליי, אני יודע בדיוק. ופרעה כבר מתפוצץ, הוא לא יכול, ופתאום משה מגיע, או, שלום עליכם פרעה, הוא לא מדבר ככה, הוא אומר, שעה, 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 לא, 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 טוב, מה אתה רוצה? השם שלח אותי, שם נשלח, שתשלח את עם ישראל, דבר אלינו, אני לא יכול. אז משה אומר לקדוש ברוך הוא, אין בני ישראל השמוע אליי, מקוצר רוח ומעבודה קשה, איך פרעה ישמע? פרעה ישמע אותי, פרעה פי אלף יותר מקוצר רוח, הוא בא מחפש שאני אגמור. זה פירוש אחד שאומרים. אבל השנה ראיתי פירוש יפה. אומרים שכש... דרך העולם, כשמישהו בא ומבשר לשני איזה בשורה טובה, הוא אומר לו, תשמע, זו בשורה טובה. אז כדי לסורה הוא מאמין, בן אדם מאמין. מה, באמת? איזה יופי. כי כשזה בשורה טובה, אז בן אדם רוצה את זה, הוא מחפש את זה, הוא מאחל לעצמו תמיד דברים טובים. כשאתה אומר לו משהו טוב, מיד הוא מאמין. כי הוא רוצה את זה. אבל השם ישמור, כשאומרים למישהו איזה בשורה רעה, הוא לא מאמין. למה הוא לא מאמין? מישהו עובד עליך? הוא לא רוצה להאמין, הוא לא רוצה לשמוע את זה. רק אחרי שאתה... הוא רואה כל מיני סימנים, אני מבין, ככה וככה. הוא לא רוצה את זה. עכשיו כאן, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, משה, לך תשלח את עם ישראל ממצרים. משה יש לו שליחות אחת, שהיא מתחלקת לשתיים. דבר ראשון, הוא צריך להגיד לעם ישראל, אתם יודעים, אתם יוצאים. אתם תנצלו את מצרים, יהיה לכם עושר, ושאלה אישה משכנתה ומגירת ביתה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות. מה אתם תעשו את מצרים כמו דרווישים, כאלה עניים, תפרעים? כל הכסף שלהם אתם תיקחו. זה בשורה טובה. הם צריכים להאמין מיד.
צד שני הוא צריך גם להגיד לפרעה, אדוני, זהו, החוזה נגמר, אין כאן יותר שעבוד, אנחנו יוצאים, ומה שאנחנו נעשה לך, אתה תישאר, כלום. פרעה לא יאמין, הוא לא ירצה להאמין. אז הקדוש ברוך הוא, אז משה אומר לקדוש ברוך הוא, אין בני ישראל שזה בשורה טובה, והם צריכים להאמין לי, והם לא שמעו אליי. אז פרעה איך ישמע אותי? פרעה שהוא לא רוצה לשמוע את זה כי זה בשורה רעה, אז הוא איך ישמע את זה? ודאי שהוא לא ישמע. זה הקדוש ברוך הוא אומר שמשה עשה לקדוש ברוך הוא. אבל תראו, כתוב וידבר השם אל משה ואל אהרון בארץ מצרים, ויצווה אל פרעה מלך מצרים להוציא את בני ישראל מארץ מצרים. וידבר השם אל משה ואל אהרון לבוא אל מלך מצרים. אומר רש"י, ציווה אותם לדבר איתו בכבוד. אתה לבוא עם פרעה בכבוד. למה? למה לדבר איתו בכבוד? עם המשחת הזה אני צריך לדבר בכבוד? פרעה הזה אמר לי יורי ואני עשיתי לי, תראו מה הוא עשה הטיפש הזה מהברכה של יעקב. יעקב מברך אותו שהיור יעלה לקראתו, הוא כבר עלה על זה טרמפ, עשה את עצמו אלוה, לי יורי, אני עשיתי לי, אני עשיתי את עצמי, אני פה משה בקום. האם בן אדם כזה צריך לדבר בכבוד? אומר החתם סופר, תראו פלא פלאות, אומר החתם סופר, הקדוש ברוך הוא אמר למשה ואהרון, תבואו תדברו עם פרעה בכבוד, אם לא תדברו איתו בכבוד, אם אתם תביישו אותו, תדעו לכם, אני לא יוכל לתת לו את המכות בדין, בדין לא יצטרך לקבל מכות, נהיה לו כבר כפרת עוונות, ביישתם אותו, אל תביישו אותו. נכון שאתם יכולים להיכנס לפרעה, כאילו שהארמון של פרעה, 400 תחים, ועל כל פתח יש שומרי ראש, אריות ונמרים, אריות. והם היו מחושפים מהאריות האלה, מצרים הייתה מלאה כשפים. מי שמגיע, אם אין לו רשות להיכנס, האריה מתנפל עליו, עושה עליו ארוחת צהריים, בוקר, לא משנה מה, טורף אותו, עושה לו גד של עצמות, עושה אותו. משה והאריה מגיעים, ופרעה פתאום רואה, איך נכנסתם? מי הביא אתכם? והוא רואה את כל האריות הולכים לאיתן. קים עליכם יוצא מלך מלאבים אותם ביחד. איזה? משה יכל לצחוק על פרעה, אני לא, אדוני תשמע, אתה לא יודע מה שהולכים לעשות ממך, קציצות זה לא מילה. יבואו לפה צפרדעים, יכנסו לך במעיים, יחרסרו לך את האוזניים, ינקרו לך את העיניים, יעשה ממנו צחוק, לפני כל השרים שלו. הקדוש ברוך הוא אומר למשה ואהרון, ויצווה אל פרעה מלך מצרים, תדברו איתם בכבוד, לדבר בכבוד, אל תביישו, גם אם זה פרעה. אם תביישו אותו, אני לא יוכל לתת לו את המכות בדין. אני צריך לתת לו עכשיו פה 10 מכות. אל תביישו אותו, דברו איתו בכבוד. בסוף הפרשה תראו, כתוב, אחרי המכה של הברד, ממש בסוף הפרשה, יש איזה פסוק שצריך לשים לב, מה הוא נכתב שם, איזה קשר יש לפסוק הזה? הנה, בדיוק נפתח. פרעה, וישלח פרעה ויקרא למשה ולאהרון, חטאתי הפעם, משה מצדיק, ואני מאמין הרשעים, עתירו אל השם. ויאמר אליו משה, כן, קצתי את העיר, אפרוס את כפיי אל השם. הכל עוד יחדלון, והברד לא יהיה עוד, למען תדע כי להשם הארץ, ואתה ועבדיך, ידעתי כי טרם תיראון מפני השם אלוהים. אני יודע, אתם עקשנים, והפשתה והשעורה נוקטה. כי השעורה אביב והפשתה גמרון, והחיטה והקוסמת לא נוקו, כי אפילות הנה. ויצא משה עם פרעה, ויפרוס את כפיו אל השם. מה זה קשור עכשיו, בדו-שיח הזה שמשה מדבר עם פרעה, שפתאום נכנס פה פסוק, והפשתה והשעורה נוקטה, נשברו מהברד, והחיטה והקוסמת לא נוקו. מה זה קשור? אז פשט, טוב, נשתדע לך. נשאר פה עוד איזה משהו, מנה אחרונה, כדי שיהיה לה להרבה מה לאכול, קינוחים. אבל רבי עקיבא איגר אומר, תשמעו איזה משהו. רבי עקיבא איגר אומר, משה אומר לפרעה, ואתה ועבדיך, ידעתי, כי טרם תיראו מפני השם אלוהים, אני יודע שאתם עקשנים, זה לא מילה, זה מחמאה עקשנים. אבל בוא תראה מה קורה למי שמחזיק את עצמו גבוה. בוא תראה מי שמחזיק את עצמו גאוותן. הפשתה והשעורה הם היו גרועות,
תראו מה קרה להם כשבא ברד, שבר אותם. והחיטה והכוסמת לא נוקו, כי אפילות אינה. היית כאלה קטנים. עכשיו כאלה צוציקים. הקטנים האלה לא נשברו. מי שקטן הוא מחזיק מעמד. מי שגדול, הפשטה והסערה, גאוות אדם תשפילנו. אל תחזיק את עצמך לגמר לגבוה. גאוות אדם תשפילנו. שפל רוח, יתמוך כבוד. מישהו שפל, עד רבה, כמה שאתה שפל. בן אדם יש לו איזה ככה תאוות ניצחון. אני לעולם לא יוותר. אני לא יוריד את הראש שלי אף פעם. הפשטה והסערה נוקטה, הפשטה והסערה נשברו, כי הם החזיקו את עצמם גבוהים. החיטה והקוסמת, כשבאה מידת הדין, כשבאה הרבה, החיטה והקוסמת לא נופו, כי אפילות אינה. הם כאלה קטנים, אז הם החזיקו מעמד. היה בירושלים, יש איזה אולם, לא שכחתי את השם שלו, משהו עם וולף, ארמונות וולף, חל וולף, אולם, יש שם כמה אולמות. ובדרך כלל, בעלי שמחה רוצים את האולם הגדול, אבל יש עוד אולמות, אבל אלה אולמות קטנים יותר. כשיש כמה ביחד, כמה בעלי שמחה מצלצלים ביחד, רוצים את האולמות, בעל האולם עושה גורל. אין דנדינו, מי שעולה בגורל, מקבל את האולם הגדול. טוב, היה כמה בעלי שמחה שרצו את האולם, בעל העולם עשה גורל, יצא, פלוני קיבל את העולם הגדול, אלמוני קיבל את העולם הקטן. הכלה שהייתה צריכה להתחתן בעולם הקטן, אז היא אומרת לאבא שלה, אני לא יכולה להתחתן בעולם הקטן. אני לא נכנסת שם אנחנו פעם. לא הולכת להתחתן שם. זה לא מתאים לי, כל החברות, מה יגיד? לא מתאים. נו, כרחם הרבנים. אז האבא אומר לה, מה את רוצה שאני אעשה? אז היא אומרת לו, לך תדבר עם בעל השמחה השנייה, שיבטר. מה יעשה? מוכן להתבייש. הלך לבעל העולם השני, לבעל השמחה השנייה, אולי, תראה, הבת שלי ככה וככה. מה לעשה? נכנס ג'וק, תקרא לזה מה שאתה רוצה. היא רוצה בכל זאת, אולי בכל זאת יש משהו לדבר. קרא לבת שלו, גם היא הייתה צריכה להתחתן. היא אמרה, אני מבטרת. אני יודעת, מלוותר אף פעם לא מפסידים. אני מבטרת, בבקשה. עשו החלפות, היא לקחה את העולם הקטן, ויתרה לה על העולם הגדול. הגיע היום החתונה, בעל העולם מקבל טלפון. מעשה שהיה, יש גבירים בחוץ לארץ שהם עושים סעודת עניים. כשלהם יש איזה שמחה, יש להם איזה אירוע, יש להם איזה שמחה במשפחה שמה, אז הם רוצים לתת עניי ארץ ישראל. הוא מצלצל, הוא רוצה לתת לאיזה מישהו שצריך. הוא צלצל לבעל העולם, אומר לו, תשמע, גביר גדול בחוץ לארץ, אומר לו, יש לי היום איזה שמחה, אני רוצה לתרום למישהו שצריך. תגיד לי, מה השמחות שיש לך היום? יש מישהו שצריך? אז הוא אומר לו, תראה, יש לי בעולם הגדול שמחה כזאת, בעולם הקטן ככה וככה. הוא אומר לו, תגיד לי, וכמה השמחה בעולם הקטן עולה? ככה וככה, עליי צ'ק סגור, אני משלם לך. תראה מה שקרה מלוותר. היא ויתרה, והוויתור הזה לא מפסידים. הפשטה והסערה החזיקו את עצמם ועוד נשברו. החיטה והכוסמת לא נוקו, כי אפילות אינה. בן אדם לא מנהל את העולם, יש מישהו מנהל למעלה את העולם. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא לא מפסיד, אין הפסדים. רק, בן אדם רוצה להיות הסגן של השם, סגן ראש הממשלה. אני רוצה להיות, להבין בדיוק את כל מה שקורה אונליין. שלא יהיה פספוס ביום אחד. רוצה להבין מיד. זה לא הולך ככה. לפעמים מבינים, לפעמים מבינים מיד, לפעמים מבינים אחרי 10 שנים. יש. סיפר איזה נהג מונית. נהג מונית בירושלים. היה לא שומר תורה ומצוות, התחיל להתחזק. יום אחד, הייתה לנו נסיעה להדסה, עין כרם. הדסה זה רחוק מהעיר, זה... הדסה. צריך לצאת, זה נסיעה שצריך לצאת. לא, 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 לא. בתחולי, בתחולי, בהדסה עין כרם. זה ליד עדות יותר. זה לא ליד תלפיות, לא? לא, זה לא תלפיות, לא, לא. זה ליד צור הדסה, זה רחוק. כן, רחוק. היה צריך לעשות שם נסיעה. טוב. עשה נסיעה, הוליך מישהו לבית החולים. עכשיו הוא אמר, לא, סתם אני אסע ריק, כאילו אני אחזור סתם ריק לעיר. חכה פה כמה דקות. נראה... חכה, חכה. 20 דקות, יבש. כשאתה מחכה למישהו, אף אחד לא בא. ככה זה. אף אחד לא בא. חכה 20 דקות. חצי שעה, 40 דקות,
אף אחד לא בא. כבר התייאש, זהו, אמר, טוב, יאללה, אני נוסע. עקב, אומר, רגע, גיד, הוא כבר 40 דקות. חכה עוד קצת. חכה עוד כמה דקות. רואה מאחוריו בא נהג מונית, מוריד מישהו. דקה אחרי, מישהו יצא מהבית חולים, נכנס למונית מאחור. אומר, ריבונו של עולם. אני התחזקתי, קיבלתי על עצמי לשמור מצוות. זה תורה וזה שכרה, אני לא מבין. אבל הוא תפס את עצמו, אמר, לא שואלים שאלות. לא שואל מה, הוא נותן לי פרנסה. אני לא שואל שאלות. אני לא מתחרט על המצוות שעשיתי. אני לא עושה מצוות בשביל רווחים. עושה מצוות כי השם ציווה. חיכה שם עוד כמה דקות. הוא אומר, פתאום יצא איזה קצין מהאום. מה עושה שהיה ככה היה? הופק לו על החלום, אני מדבר איתו באנגלית, אני צריך לצפון. כמה יעלה לי? אמר לו 1,000. לא יודע איך אומרים באנגלית, אמר לו 1,000. טוב, עלה, הסתובב איתו, יום שלם הסתובב איתו, בסוף, סיים את הזה, נתן לו מעטפה, פותח את המעטפה, $1,000. הוא התקבל 1,000 שקל. פותח את המעטפה, רואה $1,000. הוא אומר, תראה, אדם לא מבין. חיכיתי פה 3/4 שעה, התייבשתי, אני מקלל את כל העולם, אני לא מבין. למה השם עשה שאני פה? זה ככה מגיע לי. אתה מבין משהו מהחיים שלך? אתה מבין משהו? וידבר אלוקים אל משה, ויאמר אליו, אני השם. אני מנהל את העולם. אתה תהיה איתי, מי שאיתי לא מפסיד. אבל לפעמים צריך להוריד את הראש, עוד קצת, עוד קצת. אבל בסופו של דבר, משפל רוח יתמוך כבוד. מי שבאמת שפר רוח עם השם ועושה מה שהשם רוצה אף פעם, לעולם לא יפסיד. זה מה שאנחנו צריכים ללמוד, להתחזק באמונה, להתחזק במצוות, במעשים דברים, להעריך את מה שאנחנו עושים. השם יהיה בעזרנו, אמן. גם בכתוב,